שלום, דני בן יצחק מאתר בני גורן, נמצא כאן מבני גורן.tv, יש להדגיש, נמצא כאן יחד עם אופרי, עידו ואור. אז אנחנו עכשיו עובדים על שאלון 806, מי שרוצה אני אסביר גם לכם, חבר'ה, הסתכלו. בגרות תשע"ד האחרונה שהייתה, תמיד אני אשתדל לשים את זה בצד ימין, לוחצים כאן, לוחצים על השאלון שאתם רוצים, 806 כבר קיים כאן, בגרויות אחרות מי שרוצה כאילו משנים קודמות. אנחנו עכשיו בחלק ב' 2 ב-806, אז הסרטון הזה אמור להגיע לפה בסופו של דבר, בסדר? אז זו השאלה, בואו נראה מאיזה ספר זה בא. אנחנו במבחן מספר 1, עמוד 639 בספר של בני גורן, כמו שאמרנו, מתמטיקה 5 יחידות לימוד, חלק ב' 2. אז בואו נראה. מפעל גדול מציע לעובדים לימודים באוניברסיטה. כדי להתקבל ללימודים, על העובדים להצליח בבחינות כניסה, הכוללות בחינה באנגלית ובחינה במתמטיקה. בסדר עד כאן? כל עובדי המפעל ניגשו לבחינות, התוצאות שהתקבלו הן 8/15 מהעובדים לא עברו אף אחת מהבחינות, ו-1400 עובדים עברו לפחות אחת מהבחינות. בסדר? והשאלה הראשונה היא כמה עובדים יש במפעל. אני בדרך כלל מתייחס להסתברות כחלק מבעיות מילוליות לכל דבר. ניסה להפעיל את הראש ואני אומר כזה דבר. אומרים לי ש8/15 לא עברו, אני אדגיש קצת את העט שלי, הגזמתי קצת אולי, הם לא עברו אף אחת מהבחינות. אז מה אני אומר? מבחינת השלם, אני אומר, אם 8/15 מהעובדים לא עברו, אז כמה כן עברו? 7/15. יפה, 7/15 מהעובדים, בדיוק, מהעובדים, לא כפול 1400, מהעובדים עברו. נכון, אחר כך שואלים אותי כמה עובדים במפעל, אומרים לי 1400 עובדים עברו לפחות אחת מהבחינות. אז 7/15 מהעובדים, צריך לדייק, עברו לפחות בחינה אחת. נכון? כן? אם נסמן ב-X, או שב-N, את מספר העובדים, אז לפי הנתון, אני יודע ש7/15, מתוך ה-N הזה, זה יהיה שווה לי ל-1400. בסדר עד כאן? אופרי? כן. מעולה. עכשיו מה שאני עושה זה בעצם כאן אני מחלק במקדם. אני טכנית כשאני מחשב בעל פה, תראו מה אני עושה. אני עושה 1400 חלקי 7, שזה 200, ואז 200 כפול 15, שזה 3000. בסדר? אז בואו נענה תשובה מילולית. במפעל יש 3000 עובדים. ששימו לבד עכשיו, זה נטו היגיון פשוט בריא, וזה בעיה מילולית עדיין, מבחינתי, בסדר? ב' נתון ש20% מהעובדים שלא עברו את הבחינה באנגלית, עברו את הבחינה במתמטיקה. כמה עובדים עברו את הבחינה באנגלית? פה אני רואה שכבר הדברים קצת מסתבכים. לראות את הדברים ככה כבעיה מילולית זה קצת יותר קשה. ואז אני אומר, אולי כדאי לעשות כאן טבלת הסתברויות. אז אני אומר, נבנה טבלת הסתברויות. בסדר? אז היה לנו מתמטיקה ואנגלית, נכון? אז אני בונה כאן, סמן לי את הנקודות של הזה, אתם כמובן אמורים לעשות את זה עם סרגל, אז יהיה לכם חיים יותר קלים. עשיתי קפיצות של 5 משבצות, ככה אני אוהב לעשות במחברת שלי. ואז כאן, הנה, אנחנו עושים שורות. ואז, אולי אם אני אגדיל את העט שלי, טבלה הפעם תצא יותר טובה.
אוקיי? רגע. החוד שלה את גרפי כבר שחוק. אז בזווית מסוימת זה יוצא עקום. בסדר? אז מה אמרנו? שתי קטגוריות. אחת, מתמטיקה. והשנייה אנגלית, נכון? ואז יש לנו עברו, לא עברו. וסך הכל. עברו, לא עברו, וסך הכל. ואז אני אוהב לסמן מאורעות. נניח לזה אני אקרא A, זה יהיה A גג. עידו, אתה רואה משם? B ו-B גג. והסך הכל, סך הכל של הכל, זה כמובן יהיה שלם. כאן. עכשיו אני יכול להתחיל לבנות. אנחנו אמרנו ש8 חלקי 15 לא עברו אף אחת מהבחינות. אז לא עברו, לא עברו, זה 8 חלקי 15. בסדר? זה אומר ששלושת הקבוצות האלה, החלק הזה, ביחד זה יוצא לי 7 חלקי 15. מאוד חשוב להבין את זה. שזה המשלים שלו, לשלם. בסדר? עכשיו בואו נראה מה יש לנו כאן. אומרים לי ש20% מהעובדים שלא עברו את הבחינה באנגלית, העובדים שלא עברו באנגלית, זה פה, סמן לי את זה, 20% מזה, עברו את הבחינה במתמטיקה. אז זה אומר שאם זה x, אז 0.2x עברו את הבחינה במתמטיקה, בסדר? זה בעצם מה שזה אומר. לא עברו זה יהיה 0.8x, אבל בואו נראה אם יש לנו כאן עוד נתון. כמה עובדים עברו את הבחינה באנגלית, נכון? אוקיי. יש לי כאן בכלל כיוון? נראה לי פספסתי אבל איזה משהו. 8 חלקי 15 לא עברו, כמה עובדים יש במפעל? 20% מהעובדים שלא עברו את הבחינה באנגלית, עברו את הבחינה במתמטיקה. כמה עובדים עברו את הבחינה באנגלית? בואו ננסה, אנחנו כרגע ככה, נכון? כן? אז אמרנו שפשוט נתחיל להשלים, נכון? כן. נתקעים קצת, לא יודעים מה לעשות. אז אתה אומר, 1 פחות x, זה 1 פחות x, נכון? ואז זה ועוד זה לכאן, אני ארשום? אז זה יהיה 8 חלקי 15 ועוד 0.8 x, ואז זה ועוד זה אני אכתוב כאן? את זה פחות זה? אני יכול לשים את זה כאן. זה 7 חלקי 15 פחות 0.8x. ואז את זה ועוד זה לפה? פחות זה. זה פחות זה? כן. תלוי על מה שאנחנו עושים, זה לא משנה, בכל מקרה זה יוצא אותו דבר. 1 ו8 חלקי 15, נכון? פחות x. ואז אם אני אחבר את שני אלה, באמת אני אקבל 0.2x, וכל אחד יכול לשחק עם הטבלה איך שהוא רוצה, כן? זה לא משנה, אבל אם עשינו את זה נורמלי כדי שנקבל משוואה, אז הנה זה יוצא ככה. משהו לא נראה לי כאן, אתם יודעים? לא, עשינו כאן איזה טעות. מצאתי את הטעות. כאן עשיתי בטעות זה ועוד זה, במקום זה פחות זה. תצטרך שנייה. כן? זה פחות זה, זה 7 חלקי 15 פחות x. אבל מה אני מגלה? שזה ועוד זה לא נותן לי כלום. זה ואת זה לא נותן לי כלום, זה ועוד זה לא נותן לי כלום, וזה ועוד זה לא נותן לי כלום. זה ועוד זה נותן לי משהו? גם כלום. בגלל זה אמרתי לכם שמשהו כאן לא נראה לי, אני ראיתי צעד קדימה, בואו נראה מה פספסנו. מפעל גדול מציע לעובדים לימודים באוניברסיטה, כדי להתקבל ללימודים על העובדים להצליח בבחינות הכניסה. כל עובדי המפעל ניגשו, התוצאות הן 8 חלקי 15 מהעובדים לא עברו אף אחת מהבחינות, ו1400 עברו לפחות אחת מהן.
מצאנו שיש 3,000 עובדים, נכון? נתון ש20% מהעובדים שלא עברו את הבחינה באנגלית, עברו את הבחינה במתמטיקה. נכון? טוב, אז אני מצאתי את הטעות שלי כנראה. היה כתוב כאן מהעובדים שלא עברו. נכון? בסדר? 20% מהעובדים שלא עברו, עברו את המתמטיקה. ואז זה יהיה כבר יותר נורמלי. זכרתי שזה לא אמור להיות ככה. עכשיו זה הרבה יותר קל. בסדר? זה לגבי השורה של הלא עברו צריך להיות. אז אני אומר 0.2x ועוד 8 חלקי 15 שווה ל-x. או מצאתי את הטעות ושלושתכם כאן ולא שמים לב שלא קראתי נכון. למה תיקנת? אמרתי לך, שלא מקמת את זה נכון בטבלה. אבל למה לא אמרת את זה אז בזמן אמת? לא ראיתי את זה בזמן אמת. נו, אחרי שעצרנו ראינו. טוב, אז זה יהיה 8 שווה ל-12x, פתאום חכמים כולם בדיעבד, אה? 8 חלקי 12 זה 2/3, והנה מצאנו את x, בסדר? אז x שווה ל2/3, וחמישית כפול 2/3 זה בעצם 2 חלקי 15. את מה? עשיתי זה ועוד זה שווה לזה. בסדר? על הלא עברו באנגלית. ה-x סימנו בטעות על עברו במקום כאן על לא עברו. בסדר? ואז זה כבר פתיר, זה לא בעיה. הלאה. כמה עובדים עברו את הבחינה באנגלית? שליש מהעובדים, נכון? עברו? אז אני אומר, שליש מהעובדים עברו את הבחינה באנגלית. כלומר, 1,000 עובדים. בסדר? אז מצטער על הטעות שהייתה, אבל התגברנו עליה. נוסף על הנתונים הקודמים, נתון גם ש8 חלקי 13 מבין העובדים שעברו את המבחן במתמטיקה, לא עברו את המבחן באנגלית. 8 חלקי 13 מאלה שעברו את המבחן במתמטיקה. נכון? זה לא עברו. זה אומר אם זה נניח y, אז 8 חלקי 13, בואו נבדוק שהפעם אני לא טועה. 8 חלקי 13 y שווה ל2 חלקי 15. מבין אלה שעברו את המבחן במתמטיקה סימנתי ב-y, לא עברו באנגלית. אז אני אומר בג' 8 חלקי 13 כפול y שווה ל... שווה ל2 חלקי 15, צודק. אוקיי, אז מי רוצה לחשב לי את זה? יוצא לך ש-x שווה ל13 חלקי 60. כאן? כאילו y. 13 חלקי 60, אתה צודק. טוב, אז כאן ה-y שלנו זה 13 חלקי 60. אולי אחד מכם יביא מחשבון, זה יהיה יותר נחמד. אז כאן זה כמו 8 חלקי 60, ואז 5 חלקי 60 זה 1 חלקי 12. נכון? ואז זה יהיה 4 חלקי 12, פחות 1 חלקי 12 זה רבע. נכון? וכאן מה שנשאר זה 47 חלקי 60, השלמתי את הטבלה. בסדר? נכתוב. טוב, לפי הנתונים והסימון P של A סימנו ב-Y. כאן אולי כדאי גם לסמן מה סימנו ב-X, זה היה P של B גג. P של B גג שווה ל-X. בסדר? תמיד אחר כך תגישו את המבחן כמו שצריך באופן מושלם, אז להגדיר את כל הדברים האלה. עכשיו אומרים, אם בוחרים באקראי אחד מעובדי המפעל, מה ההסתברות שהוא עבר רק אחת מהבחינות? רק אחת מהבחינות. אז אני אומר, רק אחת מהבחינות זה או שהוא עבר אנגלית ולא עבר מתמטיקה,
או שהוא עבר מתמטיקה אבל לא עבר אנגלית. כן. אני אומר P של A גג וגם B, ועוד P של A וגם B גג. ככה מסמנים את הסימון, מי שלא יסמן לא יקרה כלום. A גג וגם B זה רבע. ועוד, לא חייב. אף אחד לא יוריד לך נקודות אם לא תסמני את זה ככה. אני לא יודע מי יוריד לך, אבל בכל מקרה אף אחד לא יוריד לך נקודות אם תכתבי הכל מסודר, וזה יהיה ברור מאיפה. אם אפילו הקפת את שני אלה ותסמני, לפי מה שהקפתי אז זה גם בסדר. אז כאן מכנה משותף, אני עושה 60, אז את זה אני כופל ב-15 ואת זה ב-4, אז באמת כמו שאור אומר לנו כאן זה 23 חלקי 60. וזהו, זו ההסתברות המבוקשת. עידו, הכל היה מובן כאן? עופרי? ושימי לב, זה שאלון 806, אבל עד ב-804, ושאלה לא קשה, נכון? זהו.